לפני שלוקחים משכנתה. בואו נתחיל לדבר תכלס על הליך לקיחת המשכנתה. הפרקים הבאים הולכים להיות לפני, בעת ואחרי שלוקחים משכנתה. נתחיל בלפני. מתחילים את הפרק, איך לא? במשולש הדמים. מה זה משולש הדמים? אז תראו, משכנתה מורכבת, שוב בגדול, אני מנסה להסביר את זה בשפה ברורה, אבל מורכבת משלושה פרמטרים מרכזיים. סכום ההלוואה, ההחזר החודשי ותקופת ההלוואה. אנחנו יכולים לבחור שניים. אם אנחנו מאלצים את כל השלושה פרמטרים במשוואה הזו, זה יכול לעשות צרות. נניח ואתם לוקחים הלוואה של 1,000,000 שקלים, ונניח אתם מאלצים, ואתם יודעים שההחזר שלכם הוא 3,000 שקלים בחודש, סבבה? כי זה מה שאתם יכולים להרשות לעצמכם. בתקופת זמן יוצא 30 שנה, כי זה הכי הרבה שאפשר. מה שהולך לקרות זה שאתם תיכנסו להלוואה במספרים האלה, בריביות של היום, שגדולה עליכם. אתם תצמצמו את הקרן כל כך לאט, וההצמדות שיהיו לכם בשביל ההחזר הזה, ינפחו אותה כל כך מהר, שאתם תיכנסו להלוואה שמתגלגלת, וקרוב לוודאי שתגיעו לבנק תוך כמה זמן ותגידו, תקשיב, אני לא יכול להחזיר את זה. והבנק יגיד, אין שום בעיה, בואו נפרוס את זה מחדש לעוד 30 שנים. ויש המון מקרים כאלו. כשאתם הולכים לבנק, אז הבנק יכול לתת לכם משכנתה שגדולה עליכם. הוא לא עושה את זה מרוע, הוא פשוט יכול. שאתם לוקחים משכנתה שצמודה למדד, ואנחנו לא יודעים מה יקרה למדד. שלוקחים משכנתה שמופעלת, שבעצם תלויה בריבית, ואנחנו לא יודעים מה יקרה לריבית. אנחנו לא יכולים לדעת, כן? אז ההחזר שלכם ביום 0, לאו דווקא יהיה זה להחזר שלכם בהמשך. יש לזה השלכות הרסניות. כי שאתם לא יכולים להחזיר את המשכנתה, אתם צריכים לפרוס אותה מחדש ולבצע איזושהי הלוואה מתגלגלת. וזה לא טוב. ולכן חשוב מאוד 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 להתאים את המשכנתה ליכולת שלנו. זוכרים את פרק א', גבולות גזרה? ממש חשוב. אנחנו צריכים להגדיר גבולות גזרה ולהיות שם. השאלה המתבקשת היא, איך? דיברנו בהתחלה על ההחזר החודשי, נכון? התחלנו, חישבנו את ההחזר החודשי, ההחזר החודשי שלנו הוא בעצם לא משהו שאפשר לבחור, כי הוא תלוי בהכנסות ובהוצאות שלנו. אבל בנוסף אנחנו צריכים לדעת מהם הכספים שיש לנו, מהו ההון העצמי שלנו, ואילו כספים עתידים להיכנס במהלך התקופה. נניח יש לנו קרן השתלמות, נניח יש לנו קופת גמל, איזשהו חיסכון שיפתח. אני לא אומר לכם להשתמש בזה, אני אומר לכם למפות את זה, ואחר כך לבחור האם כן או לא להשתמש. שימו לב למשהו חשוב, אנחנו נדרשים ל-25% הון עצמי מעלות הנכס. וזה אומר שאם יש לי בכיס, לדוגמה, 400,000 שקלים, אני יכול להרשות לעצמי דירה של עד 1,600,000 שקלים. עכשיו אנחנו יכולים להגדיר תקציב. איך עושים את זה? יש לנו את תנאי ההתחלה, הון עצמי, ויש לנו את מה שמרכיב את המשכנתה, שזה בעצם ההחזר החודשי והכספים שייכנסו. לקחנו את ההחזר החודשי ואת הכספים ובחרנו משכנתה, ועכשיו יש לנו תקציב כולל לרכישת בית. ההון העצמי שלנו והמשכנתה שבחרנו, המשכנתה שאנחנו רוצים לקחת. כל אחד מאיתנו יכול להיכנס ולהשתמש בכל מיני מחשבוני משכנתה. יש המון מחשבוני משכנתה באינטרנט, תשתמשו בהם. הם לא מושלמים, זה עדיף על כלום. יש התייעצויות בפורומים. לצורך העניין, אני פתחתי את פורום סיוע למשכנתאות בפייסבוק, מתישהו פשוט פתחתי קבוצה, ושם אני ועוד אנשים עוזרים אחד לשני. נותנים את הדעות האישיות שלנו, הלא מקצועיות או מקצועניות, זה לא ייעוץ מקצועי, זה לא מחליף. יועצים בתשלום. יש איזושהי מיסקונספציה לגביי, להרבה מהאנשים שחושבים שאני נגד. אני ממש לא נגד יועצים בתשלום. יועץ בתשלום טוב שווה את כל הכסף שהוא ייקח מכם. יועצים בדרך כלל לוקחים כמה אלפי שקלים, שזה לגיטימי, כי יועץ טוב צריך להשקיע בכם הרבה זמן. אנשים בטוחים שיועץ משכנתה, כל מה שהוא עושה זה ללכת ולהילחם על ריביות, ויש הרבה יועצי משכנתה
שעושים את זה באמת, שזה כל מה שהם עושים, אל תלכו לכאלו. יועץ משכנתא טוב בעצם יעשה את מה שראינו בהרצאה. הוא יישב איתכם ויראה מה היכולות הכלכליות שלכם. הוא יסביר לכם איך לעשות פרוג'קשן, תחזית קדימה, לראות מה היכולות שלנו. הוא יעבור על כל המסלולים, הוא יסביר לנו את ההבדלים ביניהם, יעזור לנו לבחור מה שמתאים עבורנו. ובסוף הוא גם ילך לבנקים ויעשה מקח ריביות, ובשאיפה יקבל תנאים יותר טובים ממה שאנחנו יכולים לקבל לבד. זה לא תמיד המצב, כן? אבל זו השאיפה. אם בחרתם באפיק הזה של יועץ בתשלום, שזה אפיק לגיטימי לחלוטין, מה שאתם חייבים לעצמכם לעשות, זה לבדוק את זה. קודם כל, להבין את השפה שהוא מדבר איתכם. אתם לא יכולים לסמוך בליינד עם ההחלטה הכלכלית הכי גדולה בחיים שלכם על איזשהו בעל אינטרס. ואתם חייבים לבדוק בעצמכם את העבודה שלו ולדגום ולראות שהוא עושה אותה כמו שצריך. בשביל שתוכלו אחר כך להמליץ לחברים שלכם על היועץ אם הוא עשה את העבודה או לא, אם הוא לא. עם מי אנחנו פחות מתייעצים? עם הבנק. זה לא אומר שהבנקים רעים, הם לא רעים. הם לא רעים, הם בסדר, כן? אבל להם יש אינטרס מסוים, והוא לאו דווקא האינטרס שלכם. אומר לכם דוגרי, היועץ שלי בבנק, אלי, לצורך העניין, היה ממש אחלה, באמת הוא היה אחלה, דיבר לעניין, היה בקיא בחומר, ועם זאת, פגשתי אישית הרבה יועצים בבנק שלא ידעו את העבודה כמו שצריך. הם לא הכירו הרבה דברים בסיסיים, הם כן נתנו מידע לא כל כך מתאים, והם לא עושים את זה מרוע, אבל זה המצב. אנחנו לא סומכים על הבנק שייתן לנו את המשכנתא שאנחנו רוצים. אנחנו ניגשים לבנק לאחר שגיבשנו אסטרטגיה, לאחר שהבנו איזה תמהיל אנחנו רוצים. אם אתם רוצים, תשאלו אותו, second opinion, נכון? אבל אתם לא הולכים לבנק בשביל להתייעץ. הבנק מוכר לכם משכנתא. אז לסיכום, איך אנחנו בוחרים מימון ובית? קודם כל משקללים הכנסות והוצאות. אנחנו רוצים להתנהל באופן מאוזן. אחר כך אנחנו מבינים מה יכולת ההחזר החודשי שלנו. אנחנו בוחרים האם להשתמש בכולה, בחלק ממנה, כל אחד ומה שהוא רואה לנכון. אנחנו מבינים מהו המימון האפשרי, בהתאם ליכולת ההחזר שלנו, ובהתאם לכספים שיש לנו, ועתידים להיכנס. אנחנו מחשבים את סך התקציב הזמין, שזה בעצם כל ההון העצמי שלנו, ועוד המשכנתא שאנחנו הולכים לקחת. ועם הכסף הזה, אנחנו ניגשים ובוחרים בית. לא לשכוח שלקניית דירה יש המון הוצאות נלוות נוספות. לקחתם שירותי תיווך, לוקחים הרבה כסף. לקחתם עורך דין, צריך לשלם לו. קניתם דירה מקבלן, ייתכן מאוד שתרצו לשדרג אותה. זכיתם בדירה במחיר למשתכן, סביר להניח שתרצו לשדרג אותה, אני לא יודע. כל אחד והדרישות שלו. אתם חייבים לשקלל את זה פנימה, בגלל שמשכנתא זו הלוואה עם התנאים הכי טובים שתקבלו. ולכן אנחנו רוצים להעמיס על המשכנתא את כל ההוצאות שקשורות לרכישת בית. אנחנו לא רוצים להגיע למצב שרכשנו דירה, ופתאום, אני צריך עוד 50,000 שקל לשיפוץ. מה אני עושה? מה, אני לוקח עוד הלוואה? אנחנו לא רוצים להגיע לשם. אני מאוד ממליץ לכם לא להיכנס לעסקה אם אין לכם לפחות 30% בכיס. למה 30%? כי אתם יכולים להשתמש ב-25% בתור הון עצמי, ו5% עבור שיפוץ, תיווך, whatever. בהתאם לצרכים שלכם. ייתכן שאתם צריכים יותר מ5%. כל אחד והעסקה שלו. אבל אנחנו לא רוצים להיות על הקשקש. שאלות.